מחפשים את דירתם הראשונה לאחר שהיו בירח דבש. בהתחלה אהבה פורחת, אך ההבדלים באופיים יוצרים חיכוכים ובעיות. בואו נראה איך הם מתמודדים עם המלחמות הקטנות של הזוגיות. שחקנים שני גאון ואלעד חברוני. תראו איזה חסק, איזה מתאים להם. Love and marriage, love and marriage, they go together like a horse and carriage. יש לך בכלל מושג איתי מרגישה עכשיו? איזה לילה עבר עליה? לילה שלה עושה לי גומה. לא ראית אותה כשיש בה במסעדה. הפרצוף שלה היה יותר ירוק מהבשר שלי שלה. היא לא נכון. היא הלכה אחרי זה, לא? אז היא זרמה איתנו כמו שביקשת. ליגור אישה מבוגרת באמצע החורף כדי לאכול איזה עיסה ירוקה שדומה להרבה דברים חוץ מלאוכל. סליחה? זה היה מרק שובית ירוקה אוזבקי, והיא לפחות ניסתה אותו. היא לא תקרה אותו בסכין וזרקה חוכמה כמו, אני חושב שמישהו גר שם. לפחות אני הייתי ישר. את אחת שתי מנות רק כדי להאשים את האחוזיליטו הזה שיש שם שולחן ליד. ומה אתה כל כך מתעצבן? הרגע אמרתי לך, אני מרגיש היום ונורא בשביל אמא שלך. למה? אתה יודע איפה עכשיו? היא נמצאת עם גבר מושך, אולי הכי מושך שהיא אי פעם מכירה. אתה רוצה להגיד לי שזה לא עדיף מרולים בשיער ואיזה שידורים חוזרים של אופרה? כן, אני יכול לדמיין את זה. שיחה קולחת ותוספת. אף פעם אפשר לדעת על מה אנשים מדברים כשהם לבד? אני לא מבין איך את יכולה להיות כזאת אפת. אפתי. אני מאוד לא אפתי. אתה חושב שאני אצליח לעצום עין עד שהטלפון יצלצל? שתדע לך שאני מתה מפחד לראות את הגליפה שלי. אבל אני מודה לאלוהים שסוף סוף יש לי סיבה לדאוג לה. האמת? שאני הרבה יותר מודאגת בקשר אליך. בקשר אליי? כן? אני מתחילה לחשוב שאולי אתה לא מסוגל ליהנות מהחיים. למה? כי אני לא אוהב לשים כפפות בחורף? לא, כי אין לך שמץ של הרפתקנות. אתה לא מסוגל להשתחרר, לזרום ממה שקורה. פעם אחת. בחיי, לפעמים אתה מתנהג כמו... כמו מה? סנופ? עורך דין מונע? זה לא מה שאמרתי. כן, אבל לזה התכוונתי. זה מה שציפית לשמוע, אני לא אמרתי את זה. אבל אני בהחלט חושבת שאתה אדם מכובד ורציני. אני מכובד ורציני? מתי? מתי מכובד ורציני? תמיד. אתה תמיד לובש את הדבר הנכון, עושה את הדבר הנכון, אומר את הדבר הנכון. אתה הכי קרוב למושלם שהכרתי. זה דבר נורא להגיד. אף פעם לא ראיתי אותך בחליפה למשל. אני תמיד מרגישה ברוטה לידך. עוד כשיצאנו, הייתי בטוחה שאתה הולך לישון עם הנבח. לא. זה בשינה נשמית מאוד. אתה לא מסוגל להגיד בצדיק כוסות, תמיד לחשוב פעמיים על איך שזה נשמע. זה פשוט מגוחך. ואתה לא, זאת בדיוק הבעיה. כמו שהיה ביום שלישי. לא הסכמת שנלך יחפים בפארק. למה לא? היה -8 מעלות? בדיוק, זה מאוד חכם והגיוני, רק שזה לא כיף. אני לא מוכן להקשיב לזה. אני לא מוכן להקשיב את לאף מילה. לילה טוב. לאן אתה הולך? לישון. עכשיו? איך אתה יכול ללכת לישון עכשיו? אני אעצום את העיניים ואספור קציצות. לילה טוב. תבין. כשתסיימי תכבי איתו. לילה טוב. זה מטריף לי את השכל, אתה הגיוני אפילו עם הרגשות שלך. קורי, אני עצבני בדיוק כמוך. אבל כשאני רעב אני אוכל, וכשאני עייף אני הולך לישון. גם את עושה את זה, אל תכחישי, ראיתי אותך. אבל לא באמצע משבר. משבר, אנחנו בסך הכל מרימים קצת את הכל, זה הכל. אתה לא חושב שזה משבר? כל הניסויים שלנו עומדים למבחן. באמת. מתי זה קרה? הרגע? פתאום זה נהיה מאוד ברור שלך ולי אין שום דבר במשותף. למה? כי לא רציתי שנלך יחפים בפארק באמצע החורף? קורי, אין לך קייס, מילא, היה מדובר בבגידה, אבל זה שקר לי ברגליים? אתה מחכה את השני. אני כועסת, אתה לא רואה? קורי, כבר 2:50, אני הולך לישון. אתה פשוט פוחד להתמודד עם זה, התחתנתי עם פחדן. קורי, את יכולה להביא איתי ארון מלא. אני שונאת אותך, אני ממש שונאת אותך. קורי, אם יש משהו אחד שלמדתי בבית משפט, זה להיזהר כשאנחנו עייפים ועצבנים. אפשר להגיד בתור משהו שאחרי זה מצטער עליו. אני עכשיו עייף ועצבני. ופחדן. אני עומד להגיד לך משהו שאני בטח ובטח מצטער עליו. אוקיי, קורי, אולי את צודקת. אולי אין לנו שום דבר במשותף. אולי מיהרנו להתחתן. אולי לאהוב זה לא כל כך מספיק. אולי לא היינו צריכים לעשות רק בדיקות דם לפני שהתחתנו.
אולי היא צריכה לעשות בדיקות לבן הזוג שלך, לבדוק אם יש לו היגיון, הבנה ובגרות נפשית. בלתי נסבל. את צריכה להיות בגן ילדים. עדיף מאשר לחיות איתך כמו בבית אבות. קורי, בואי לא. אל תיגע בי! שלא תעז לגעת בי! אל תתקרב אליי! בחיים הזה אל תתקרב אליי! אני לא היסטרית! אני יודעת בדיוק מה שאני אומרת! זה לא עובד בינינו וזה גם לא יעבוד! אלוהים ישמור. מצטערת. אני לא רוצה לבכות. זה יעשה לך רק טוב. אתה לא תגיד לי מתי לבכות! אני אבכה כשיתחשק לי! ואני לא אבכה שאתה לא תעזוב את הדירה! זאת אומרת שאני לא אעזוב את הדירה. מה לא ברור? נראה לך שאנחנו נגור ביחד אחרי הלילה הזה? רצינית? רצינית מאוד. אני רוצה גט. גט? מה? מצטערת פה, אני לא יכולה להקשיב לזה יותר. לילה טוב. לאן את הולכת? למיטה. את לא יכולה, לא עכשיו. זה מה שעשית קודם. כן, אבל זה היה באמצע ריב, לא באמצע גט. אני לא... את יכולה בבקשה לבוא לפה? אני רוצה לדעת למה את רוצה להתגרש ממני. אמרתי לך, כי לך ולי אין שום דבר במשותף. מה שאת אומרת. קורי, את מוכנה בבקשה לבוא לפה? בשביל מה? כי אני לא רוצה לצרוח. באמת רוצה את כל העניין הזה על הראש שלך? לחתום על מסמכים, ללכת לבית משפט, להגיד שלום וסופית להתגרש? זה בדיוק. אם זה מה שאת רוצה, זה מה שלי. לא, את רוצה גירושים איטיים ומחשביסט או מי? את תישארי פה ותתגרשי ממני. זה טיפה יותר מתורבת. כן, יותר מתורבת. אבל אל תצפי ממני להיות נחמד. עכשיו שבי. יש כמה דברים שאנחנו צריכים לעבור עליהם בקשר לפה. אוקיי. מה אנחנו צריכים לעשות? קודם כל, בגין מה? בגין מה? בגין מה? למה את תובעת ממני גירושים? ורק שתדעי לך שבחילות מעשות ים תופסות רק בבית משפט יפני. אתה ממש קומיקאי, פול. למה לא היית כזה כשהיינו מאושרים? כן, עכשיו תסתלי השנה. מצוין. אני יכולה ללכת? עוד לא. מה בקשר לחלוקת ממון? אני לא רוצה כלום. יכולה לקבל את הרהיטים ואת המתנות מהחתונה. אני רק רוצה את הבגדים שלי בחזרה. אתה ממורמר על משהו? אני לא ממורמר על כלום, אני רק מציין אותה. את תמיד לובשת את הבגדים שלי ונועלת את נעלי הבית שלי. רק אחרי שאתה הולך לעבודה. בשביל מה? כי אני אוהבת את הריח. לא משנה. זה אידיוטי. אני אחתום על מה שצריך כדי שתקבל את הנעלי בית שלך ואת הבגדים שלך. אם תרצי, תוכלי לבקר אותם פעם בחודש. אני ממורמר. אין לך שום תודה להיות אני ממורמר. ממורמר מתי שבא לי להיות ממורמר. את לא תגידי לי מתי להיות ממורמר. לפעמים דברים לא מסתדרים. הם מסתדרים בלשון המעטה. זה לא שלא ניסינו. כמעט שבועיים, עדיף מאשר אחרי שנתיים. 20 שנה. 50. אז יש לנו מזל, אה? אנחנו אנשים עם הכי הרבה מזל בעולם. חשבתי שלא תבכי. אז אני בוכה. ואני הולכת לבכות את הבכי הכי גדול שהיה לי בחיים, ואני הולכת ליהנות מזה. אני אבכה כל כך חזק, פול, שאתה לא תצליח להירדם בלילה. אז לילה טוב, פול. אני מתכוונת לך, זה... קורי. זה כל כך חזק שאתה לא תצליח להירדם בלילה. אין לך שום סיבה להיות ממורמר.